בחולון לא היה חינוך דתי, ולכן החליטו להעביר את סבא מיקי לישיבה בחיפה. היה זה ניתוק קשה מההורים, אך סבא כמו סבא, כדרכו הבוגרת, התמודד. לימים סיפר שכשראה שלהוריו יש קשיי פרנסה, קיבל בהשלמה את שליחתו לישיבה, למרות הקושי. לאחר זמן, הוא עבר ללמוד בבתי אבות פונוביץ' בבני ברק. שם למד עם ילדי טהרן, ילדים ניצולי שואה. סבא היה שותף למעשה קונדס לא מעטים. כל המריבות היו על המיטה שלו, והיא נשברה והוחלפה לעתים קרובות. הוא גם היחידי שידע לזייף באופן מושלם את חתימתו של המנהל. הלימודים לא ממש עניינו אותו, הוא רצה להשתתף בשיעורי ספורט שהיו אז מיועדים רק לילדים החלשים. יום אחד החליט ללכת לרופא, ונעמד כך שכתף אחת שלו מוגבהת יותר מהשנייה, בתקווה שהרופא יבחין במום וישלח אותו לשיעורי ההתעמלות המיוחלים. הרופא בדק, ובאחת חבט לו בחוזקה על הכתף. עכשיו הכל בסדר, הוא אמר. התוכנית לא צלחה, נותר לו רק להציץ בשיעורים מרחוק. אך יחד עם מעשה הקונדסות, הוא היה שותף למעשה חסד רבים. אם הבית, הרבנית מונק, הייתה שולחת אותו להביא ארוחות לרבנית חשובה. יום יום היה מביא לה אוכל ומשוחח איתה. לימים הפכה להיות הרבנית כהנמן. הייתה גם אישה עיוורת שהוא כמובן לפני כולם מבחין בה, עזר לה ושוחח איתה. בבני ברק באותה תקופה היו דמויות הוד שהסתובבו בעיר ללא פמליה. סבא מיקי היה מתלווה לחזון איש בדרכו למקווה ומשוחח איתו. לימים אביו, סבא יצחק, חלה והיה צריך לעבור ניתוח. הדודים החליטו שצריך להתייעץ עם החזון איש. סבא נשלח באותו יום שישי, סבא נכנס לחזון איש להעביר את הפרטים. החזון איש סרטט במדויק כיצד לבצע את הניתוח. הדודים הראו את הסרטוט למנתח ששאל, זה מהאיש? ואכן, כך נותח וניצל. בגיל 8